שלום, שמי עידית קרני, מנכ"לית של חברת קרני משאבי אנוש. ברוכים הבאים לסרטון שלי בנושא ראיון עבודה. אז מה באמת חשוב בראיון עבודה? יש לי הפתעה בשבילכם. זה אפילו לא הראיון עצמו, אלא עוד מה שקודם לו. הנה 3 טיפים פשוטים לצורך העניין. טיפ ראשון, ידע שווה כוח. תמיד תשאלו בנימוס בעת קביעת מועד הראיון לשמותיהם של האנשים שיראיינו אתכם. ברגע שקיבלתם ורשמתם את השמות, קשו אל דוקטור גוגל, קירו עליהם, תפשפשו, תחפשו, פרופיל לינקדאין, פייסבוק, אזכורים, מאמרים. ואם נתקלתם במכרים משותפים, מומלץ מאוד להרים טלפון ולנסות לדלות עוד קצת פרטים. תבררו גם כל מה שאפשר על החברה עצמה. תספגו את הסגנון והאווירה, האם מדובר בחברה מאוד רצינית, מבוססת, גדולה, עם קוד לבוש מחויית ואווירה קצת נוקשה, או שמדובר במקום קטן ומשפחתי, באים בשורט וסנדלים, כולם מכירים אחד את השני. ולמה זה כל כך חשוב? כי ידע שווה כוח. ואם תגיעו לראיון חמושים בידע מקדים, תמצאו את עצמכם כבר בעמדת יתרון. טיפ שני, לבוש מנצח. כולנו מכירים את המושג רושם ראשוני, אז למה לשחק עם הגורל? בואו נדבר על מה תלבשו. לראיון עבודה תתלבשו לפחות ברמה אחת יותר מהלבוש הרגיל היומיומי שלכם. דהיינו, מכובד יותר, מחויית יותר, צנוע יותר, חגיגי יותר, תקראו לזה איך שתרצו. לא גופייה, לא נעלי אצבע, לא צבעוני או צעקני מדי, לא דהוי או מרופט. מדובר כאן ברושם ראשוני שלוקח מספר שניות לעשות אותו, ואין הזדמנות שנייה. תאמינו לי ששווה לעשות את המאמץ ולהשקיע כמה דקות מחשבה מול המראה. אחרי שתעשו את הרושם הראשוני, תשיגו את התפקיד ותבינו את התרבות הארגונית של מקום העבודה, תלכו מצידי בפיג'מה, אבל לראיון תגיעו כמו שצריך. מה אתם אומרים על המראה הזה? או זה? ממחיש את ההבדל? ועכשיו לטיפ השלישי והאחרון, שפת גוף. בראיון עצמו הקפידו על שפת הגוף שלכם. שבו זקוף על הכיסא, אל תשלבו ידיים על החזה. לא מומלץ לשחק כל הזמן עם השיער. חשוב לעשות רושם אסוף, ממוקד ומסודר. אם תגיעו מוכנים, תקרינו ביטחון ותאמינו בעצמכם, דרככם להצלחה בראיון סלולה. אז שיהיה המון בהצלחה. רוצים לשמוע עוד? אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. הנה הפרטים שלי כאן. תודה על ההקשבה ויום נפלא. להתראות בסרטון הבא.